טוב, בואו נתחיל. הגענו היום לסעיף ב' בשעה טובה, תגובת המלך לדברי הפילוסוף. אז פותח, כן, אומר רבי יהודה הלוי ככה, אמר לו הכוזרי, אכן דבריך מספיקים. המלך פותח בהתרשמות חיובית מדברי הפילוסוף. אמרנו שזה, כבר הזכרנו את זה, שזה פותר את רבי יהודה הלוי מלפרט עכשיו את כל תפיסת העולם הפילוסופית ביותר הרחבה ממה שנאמרה פה, בעיקר מבחינת תפיסת המציאות, תפיסת העולם, הבנת הטבע, שהוא מאוד מאוד מקצר פה, ועל בסיס זה טוען שאין השגחה והעולם קדמון. זה פותר אותו, כן, אמרנו שברור שרבי יהודה הלוי מציג את הדברים בצורה אותנטית, הוא צריך בסופו של דבר לענות לאנשים שהשאלות האלה באמת מפריעות להם. ובזה שהכוזרי בכלל לא מתווכח איתו, אלא מקבל את דבריו, כמו שרוב הציבור לא חלק על הפילוסופים בזמן ההוא, זה פותר מלפרט. התפיסה של הפילוסופית ידועה. אז זה מה שהוא פותח בו. אבל הוא אומר, אבל אכן דבריך מספיקים, אך אינם נאותים לבקשתי. למה לא נאותים לבקשתי? מפני שאני יודע בעצמי כי נפשי זכה ומעשיי מכוונים לרצון אלוהים. כן, ומה שאתה, בדיוק כמו שאתה מחפש, לפני שקראנו לפני כמה שורות, שים כוונתך ומטרתך, זוך נפשך, נפשי זכה. כן, בקש בור הלב באיזה אופן שאפשר לך. וכמו שאמר קודם, אל תחוש באיזה אופן תיכנע. אז אומר הכוזרי, לדעתך, אני בסדר גמור, אני 10, אני הולך, אני מתקן את נפשי, מתקן את דעותיי, אני בכיוון הנכון. אבל עם זה, הייתה תשובתי, כי המעשה הזה איננו רצוי, אף על פי שהכוונה רצויה. ואם כן, אין ספק שיש מעשה מסוים שהוא רצוי בעצמו, לא כפי המחשבות. את המשפט הזה, לא כפי המחשבות, זה תרגום מילולי פה, מדויק. כך תרגמו גם אבן תיבון, וגם הרב שילת וגם הרב קפח. ויש שתי אפשרויות להבין את זה. אבן שמואל כותב כאן, בעצם מפרש מה הכוונה לא כפי המחשבות. הוא אומר, לא כפי כוונת עושהו. לא כפי כוונת עושהו. זאת אומרת, לדעת הפילוסוף, העיקר לא כפי המחשבות של הבן אדם שעושה את המעשה בזמן המעשה. זה פירוש, כמובן שזה באמת זה טענה של הפילוסוף, אבל יש פה עוד אפשרות להבין את המילים לא כפי המחשבות. הוא מפרש כפי המחשבות בזמן מעשה, שכל מעשה בעצם אין לו תועלת, הוא לא רצוי בעצמו אצל אלוהים, שמרומם מהרצון לדעתו, אלא המעשה נמדד בהתאם לכוונת עושהו. אם זה מתאר את כוונתו, זה מגיע מתוך כוונה טובה ומרומם את הנפש, או עוזר לנפש להתרומם, או לא. אבל תיאורטית זה לא משנה איזה מעשה זה יהיה, העיקר איך הוא משפיע על הנפש, מרומם אותה ומה כוונת עושהו. יש גם אפשרות לפרש לא כפי המחשבות, לא כפי בעצם ההבנה האנושית, לא כפי המחשבות האנושיות, לא רק בזמן מעשה. זה עוד דבר שהפילוסוף אומר, שבאופן, הפילוסוף מכוון את כל דבריו, את כל מעשיו, את כל דרכיו, בהתאם להבנתו. בניגוד
ממילא זה בניגוד למעשה הרצוי, שהוא מעשה מסוים שהוא רצוי בעצמו אצל אלוהים, אצל הקדוש ברוך הוא, אז הפילוסוף מחפש מעשה שהוא רצוי שהוא ראוי בעצם כפי המחשבות האנושיות, על פי ההבנה האנושית. כל מעשה הוא טוב בבחינה על פי המחשבה האנושית. לפי זה פירוש כללי יותר ומהותי יותר, בעצם בחילוק שיש בין המעשה הרצוי שהכוזרי בנפשו הזכה מחפש אותו, לבין המעשה הראוי, בין מעשה שרצוי אצל אלוקים, מעשה אלוקי בעצם, לבין מעשים אנושיים. הרב קוק הוא עומד בשיעורים שהזכרתי, שהוא נתן במאמר חמישי, אז יש לו שם איזה קטע שהוא סוקר את התשובה של רבי יהודה לוי לפילוסופים, בעצם את יחסו לפילוסופים לאורך הספר, והוא פותח שכבר בנקודה הזאת, זו נקודה יסודית שרבי יהודה לוי רצה להכניס אותה כבר פה, ולהבדיל בין שאיפה וחיפוש של מעשה רצוי אצל אלוקים, מעשה אלוקי, לבין מעשה אנושי. זה בעצם גם הדברים שדיברנו עליהם. זה בעצם התוכן של החלום שרבי יהודה לוי פותח בו, שבעצם מסמל שאיפה הרבה יותר גבוהה מאשר העשייה האנושית, שהתיקון האנושי הרגיל, זה חיפוש משהו על אנושי שרצוי אצל אלוקים. עכשיו על כל פנים, אז מה אומר הכוזרי? דבר ראשון הוא אומר, תקשיב, הפילוסוף, הדברים שלך מספיקים, הם הגיוניים, הם טובים, אבל אני מחפש משהו אחר. כי עם כל זה שכוונתי רצויה, הייתה תשובתי בחלום שהמעשה הזה איננו רצוי, אף על פי שהכוונה רצויה. ואם כן, אין ספק שיש מעשה מסוים שהוא רצוי בעצמו. עכשיו שימו לב, אני חייב להעיר פה על הביטוי הזה, אין ספק. אתם כבר שמעתם את הפירוש שלנו, כמו שאנחנו נחזור עליו היום, שלא ייתכן שאדם בן דעת יסתמך על החלום שלו, ולא משנה איך נפרש אותו, על השאיפות הפנימיות שלו, המצפון הפנימי שלו, על האמונות שהוא מרגיש שמוטבעות בו, יסתמך עליהם ויבטל את דעתו, וככה, בלי שום ביסוס, בעצם להרהורי ליבו, הוא יבוא וידחה את כל מה שהוא מבין, את כל העולם הזה, איך שהוא נתפס וזה, ויגיד שזה דברים מספיקים וזה, אבל אמרנו שזה סיבה טובה, אפשר להבין את זה, שהוא בא לחפש האם באמת לאותו חלום יש גם פתרון ויש גם בסיס במציאות, ואפשר, האם הוא באמת נכון. הוא בא לחקור, בא לברר האם זה נכון, האם אותו מצפון באמת אמיתי, או שהוא מחזב, או שהוא איזה סתם. כן? אז כמובן שהוא כבר, יש לו הרבה מוטיבציה לברר האם החלום הזה נכון, כי זה משהו שמטריד אותו כבר הרבה זמן, וזה חלום שחוזר ונשנה. ואמרנו שהוא גם מאמין בזה, כמו שהוא אמר בסעיף צדיח ח' מעצמו, זה גם במצפונו. האדם מחפש משהו, את המעשה הרצוי האלוקי, ולא כפי המחשבות, כמו שאמרנו עכשיו. ההסבר השני אפשר להבין למה אין ספק. ההסבר הראשון שזה אפשר. ההסבר שזה חלום אמיתי אפשר הרבה יותר להבין למה אומר. טוב, אז עכשיו אני רוצה להסביר איך אני מבין אין ספק. כי גם לפי ההסבר השני, זאת אומרת שיש פה איזה מצפון פנימי, אני לא מבין כל כך את האין ספק הזה. כאילו, זה נכון שצריך לבדוק את זה. זה נכון, כמו שהסברתי עכשיו. זה נכון שצריך לבדוק. יש בי שאיפה. יש בי גם... המצפון אומר לי לא להרוג את המלאק, בטח לא את התינוקות שלהם, את הנשים והילדים. וזה שאיפה חזקה מאוד מאוד. זה משהו כאילו שאתה לא יכול להתעלם ממנו.
וזה לא רק אצלי, זה אצל כל המין האנושי. יש חוש מוסרי, הומניסטי, שלא מסוגל להרוג את המלאק. אבל אלוקים מסר לנו שהם שיא הרוע, ואותם צריך להשמיד. אז אנחנו באים ואומרים, טוב, עם כל הכבוד למצפון שלנו, יש לנו מסורת ברורה ותורה ברורה והוראה ברורה מריבונו של עולם, מה לעשות? אתה מבין שהמצפון שלך לא לגמרי מתוקן. אם המתוקן הייתה עוד למלך לבד. וממילא, אז גם פה יכול להיות שבן אדם הולך בסופו של דבר על פי מה שהוא מבין שנכון. לא, הוא לא דוחה את הבנתו רק על בסיס אותו מצפון. כן. ככה... עכשיו, על כל פנים, אז מה זה... אני אומר לכל הפירושים לא מתאים פה, אין ספק. עכשיו, בפועל אנחנו רואים גם ככה בהמשך הספר. הוא לא בא ואומר, רבי יהודה הלוי מסביר גם בדברי החבר, תקשיב, הפילוסוף דבריו מספיקים, אבל תקשיב, אין ספק, יש לי מצפון פנימי, אמונה פנימית, גם לך יש, אז זהו, אז בוא נאמין בהשם אלוקי ישראל ותורת ישראל. ממש לא. הוא בא ומדבר על מראה העיניים, ומבסס את זה. אז גם הזכרנו, טוב, לא הזכרנו את זה נראה לי הפעם, נזכיר את זה עוד, מאמר רביעי וחמישי, רבי יהודה הלוי כן נותן הרבה מקום דווקא לאמונה הפנימית הזאת שנמצאת מוטבעת בישראל, בעיקר בישראל. פה רואים כנראה שגם בכל העולם ברובד מסוים. הוא כן נותן לזה מקום, אבל זה עוד פעם, הטענה, המצפון הזה צריך בסיס. רבי יהודה הלוי בסופו של דבר מבסס את זה על מראה עיניים, למסורת מבוססת שאי אפשר לדחות. זה התשובה שהוא מביא לכוזרי, וזה גם הסיבה שהכוזרי בעצמו לא מסתפק באיזשהו מצפון, הוא צריך לחקור בשלמות, הוא דוחה את הדתות, אף על פי שמדברים על מעשה רצוי. והזכרנו את דברי הר"ן בדרשות, שגם אמר, לולא שהעירה לנו תורה, אז אין ספק שגוף העיון מוביל לזה. כן, מביא אדם לחשוב זה, אם לא שהעירה לנו תורה, זה לשון הר"ן. אז על כל פנים, זה הכיוון של הדברים. אני אומר, על כל פנים, צריך להבין מה זה אין ספק. צריך לקרוא את זה ככה, הייתה, כן, הוא אומר, דבריך מספיקים, אך אינם נאותים לבקשתי, מפני שאני יודע בעצמי כי נפשי זכה, אבל הייתה תשובתי, אם כן, מעשה מכוונים אל רצון אלוהים, אבל הייתה תשובתי כי המעשה הזה איננו רצוי, אף על פי שהכוונה רצויה, ואם כן, זאת אומרת, ואם כן, אין ספק שהכוונה של החלום שלי, שיש מעשה מסוים שהוא רצוי בעצמו. זאת אומרת, אין ספק, זה לא קביעה שאין ספק שאני צודק, אין ספק שהחלום נכון, אלא אני בעצם קורא את זה שאין ספק שהמסר שנרמז לי בחלום זה שיש מעשה מסוים שהוא רצוי בעצמו, לא כפי המחשבות. ככה זה מיישב. ככה גם אפשר להבין את זה שהוא לא בא ואומר אין ספק מכוח החלום, הוא עכשיו מביא פה עוד שתי טענות וקצת מרחיב בהן, כמו שאנחנו נקרא. זאת אומרת, זה לא משהו שעומד בפני עצמו. כן, זה יסוד, שכל תירוץ לא טוב, או כל תירוץ שאתה צריך עוד תירוצים נוספים, או כל ראייה שאתה צריך עוד חיזוקים, כנראה שהראייה בעצמה לא מספיק טובה. אם זה משהו, הוכחה, זהו, אז הוכחה, לא צריך כלום. כן, אז זה לא שרם עליו הספק. והוא מוסיף, הוא מוכיח, הנה, ואם לא כן, אם לא תאמר שיש מעשה רצוי בעצמו, הנה הנוצרי והמוסלמי אשר חילקו את היישוב, נלחמים זה בזה. כן, פה יש להעיר אולי, על מה מדובר? רבי יהודה הלוי פה הרי מדבר על שתי תקופות. תקופה אחת כן, הוא התחיל וסיפר לנו, נשאלתי על מה שיש עמי, הוא מספר על תקופתו. חוץ מזה הוא נזכר ומתחיל לספר לנו מה שהיה 400 שנה קודם. אז על איזה מלחמות הוא מדבר? שתי אפשרויות. בערך 400 שנה לפניו התחיל המסע הכיבוש המוסלמי בעולם. אז יכול להיות שזה המלחמות שהוא מדבר עליהן.
או שפה הוא לא החליט לתאר את 400 שנה לפני, והשתמש בטענה של המלחמות בזמנו, של מסעי הצלב על האסלאם, כנגד האסלאם שהיו בזמנו. על כל פנים, בשני הזמנים האלה, מי שמחלק את כל היישוב, שולט בכל האזור המיושב, זה מחלקים את הכיפה, את היישוב, הנוצרים והמוסלמים, ונלחמים על מלחמות עקובות מדם. וכל אחד משניהם כבר זיכך כוונתו לאלוהים, והתנזר, ופרש, וצם, והתפלל. שימו לב את תפיסת עבודת השם של הכוזרי, או בכלל, גם איך הוא מתאר את הדתות, מה התפיסה המקובלת, התנזרות, פרישה, צום, תפילות, דברים שאנחנו נדבר עליהם במאמר שלישי, האם זה דרך היהדות או לא, ועוד כל מיני מקומות הוא רומז לזה, גם יש קצת בראשון, קצת בשני, ועוד. אבל כל פנים זה התפיסה המקובלת. והנה תראה איך הם עובדים, זיככו כוונתם לאלוהים, התנזרו. כן, גם הנוצרי, גם המוסלמי, ופרש, וצם, והתפלל, והוא הולך נחרץ להרוג את חברו. הוא מאמין שבהריגתו זכות גדולה והתקרבות אל אלוהים. והם מלחמים זה בזה. וכל אחד משניהם מאמין שהליכתו אל גן עדן, ולחשוב ששניהם צודקים, לא ייתכן אצל השכל. כן, הדגש שלו, בעצם, מה הטענה שלו כלפי הפילוסופים? לא כן, הוא רוצה להגיד שיש מעשה רצוי בעצמו. שהרי אנחנו רואים שאפשר לסכם שכל העולם בערך, הנוצרים והמוסלמים שמחלקים את כל העולם, כל האנשים בעולם מאמינים שיש מעשה רצוי בעצמו, עד כדי כך שעם כל זה שהם שלמים לדעת הפילוסופים, כן, כמו שהפילוסוף מאשר מיד בסעיף ג', אמר הפילוסוף, אין בדעת הפילוסופים הריגת אחד מאלה, הואילו מגמתם השכל, מגמתם של הפילוסופים השכל. הם באמת באופן עקרוני מתקנים מידותיהם ודעותיהם, כוונותיהם בצורה טובה. אז מה שייך שיהרגו אחד את השני? ועם כל זה, כל העולם מאמין שיש מעשה רצוי אצל אלוהים, ועליו הם מוכנים, כן, מעשה רצוי בעצמו, עליו מוכנים להרוג את השני. הנה חינמי, הפילוסוף לא מתרגש מזה. הפילוסוף אומר, תקשיב, אין בדעת הפילוסופים הריגת אחד מאלה, כולם טועים, הם באמת יש להם טעויות, אבל אנחנו כבר ניגע. זה הטענה הראשונה פה. הטענה היא שכולם, עם זה שהם שלמים, הם כולם טועים. עוד פעם, זה לא טענה שהיא הוכחה, שהיא סיבה לעזוב את השכל. הפילוסוף לא מתרגש ממנה, אבל זה סיבה לברר האם כולם צודקים. זה כאילו משהו רציני לברר אותו, כן? זה לא צחוק כבר. ושים לב, זה לא הטעות היחידה. זה הטענה הראשונה שהוא רוצה לבסס. כל העולם מאמין שיש מעשה רצוי אצל אלוהים. זה לא איזה משהו... עכשיו, אתה אומר שכולם, עם השלמות שלהם, הם גם משוגעים? שים לב, הוא גם ממשיך. אמר הכוזרי, ואיזו תהייה גדולה אצל הפילוסופים מאמונתם בחידוש. הרי אתם טוענים שהעולם קדמון. איזה שטות זה לדעתכם לדבר על חידוש העולם? שום דבר פה לא יכול להשתנות בטבע, זה יתחדש פעם. כל מי שמבין בטבע מבין שהעולם קדמון, מבין איך שהסיבות מחויבות, סיבות שניות, שלישיות, רביעיות מהעילה, והכל קדמון, איך שהכל פה עובד, זה הכל קדמון. איזה טעות נוראית. אתה בעצם טוען שכל האנשים שאני תמיד מעריך אותם, כוונתם זכה לאלוהים, התנזרו, פרשו, צמו, התפללו, כולם טועים, כאילו טעויות נוראיות. ושהעולם יברא ב6 ימים, לא סתם. משהו לא נורמלי, כאילו איזה תהליך שבחיים לא קורה פה כל כך מהיר, ושהסיבה הראשונה מדברת עם איש מבני אדם. כל שכן, עם הרוממות הזאת שמרוממים הפילוסופים אותם מידיעת הפרטים. אז זה טעות נוראית. אתם לא יודעים בכלל היא בכלל לא יודעת את הפרטים, אפילו ידיעה אין לה.
אז בטח שלא השגחה ובטח שלא קשר של דיבור. בקיצור, הטענה הראשונה היא עד כאן. היא בעצם אחרי שהוא בא והיא מבססת את מה שנאמר לו בחלום. הוא אומר, נאמר לי בחלום שיש מעשה רצוי בעצמו. מתוך זה שהחלום חוזר אליי ונשנה עם זה שכוונתי זכה לאלוהים, זה מלמד שאין ספק שהחלום בא להורות, כן, כמו שפירשנו, שיש מעשה רצוי בעצמו, וזה לא רק החלום בא להורות, כל העולם מאמין ככה, ולדעתך, כמו שאמרתי, אף על פי שהם עם שלמות, אף שהם אנשים שלמים וטובים באופן עקרוני, לדעת הפילוסופים, הפילוסוף אמר שאפשר לבחור בדתות האלה, בסך הכל תתייעד, תתנצר, תלך באיזה... זה דרכים שמתקנות את המידות והדעות של האנשים ומביאות אותם לשלמות האנושית. תיקח אולי גם את החוקים הפילוסופיים, לא משנה כל כך, מה שטוב לך. אז אם השלמות של האנשים, טעויות כל כך נוראיות, וכולם טועים, זה דבר שצריך לבדוק אותו. עוד פעם אני אומר בשבילך, זה לא טענה שאיתה הוא הלך למכולת. הוא לא השתכנע, הוא לא שינה את דעתו בגלל הטענה הזאת. הוא פשוט החליט, כמו שהוא יסכם פה, שזה מורה, שיש משהו, יש סוד שאנחנו לא מכירים, צריך לבדוק אותו. עכשיו אנחנו מגיעים לטענה האחרונה. בדיוק בגלל שזה לא טענות חזקות, זה לא משהו משכנע, זה לא... זה רק לחפש עוד כאילו, זה לא לקבוע. כן, אבל יש לך מולך טענה מבוססת, שכלית. מה אתה מחפש? לאיפה אתה הולך? הסברתי לך, הדברים מספיקים. התפיסה, אין, לא שייך, לא רלוונטי. אם אתה אומר שאתה צודק, אתה צודק, אני רק בואי... כן. לא צריך הרבה טענות, מספיק טענה... כן, אבל אתה גם עוזב את הדרך הזאת ומחפש משהו אחר. מה? אבל הפילוסוף כבר חשב, הפילוסוף כבר הבין. הפילוסוף לא אומר דברים לא מבוססים. הרוב ככה והרוב מרגישים בכך. כן, אבל שוב אני אומר, הפילוסוף אומר, תקשיב, אני חשבתי, הבנתי איך המציאות הזאת עובדת. הבנתי את כל העולם, אני מבין מיהו אלוהים או מהו אלוהים לדעתו. אני מבין איך המציאות הזאת עובדת מאלף ועד תף, אני מבין מה תכלית האדם. הכל מבוסס, הכל מתאים לכל חוק טבע ולכל דבר שאתה רואה פה, מובן. אני גם אומר לך מה השלמות האנושית, אני גם מציע לך את הדרך הנכונה. למה אתה פוסל את זה? זה דברים טובים, אז הוא, אתה יודע, בשביל עצמו הוא אומר, אני משוכנע שזה לא ככה, אני רוצה ללכת לבדוק עם כל הדברים המבוססים והטובים שלך. אני בא ושוב, מחזק את הדברים. הוא אומר, נאמר לי ככה, כל העולם לדעתך טועים, טעויות נוראיות, אף על פי שהם אנשים שלמים. והדבר האחרון, זה מה שנקרא מבחן התוצאה. אולי לפני זה אני אוסיף עוד ממד שמזכיר רבי יהודה הלוי בעניין הנקודה הזאת, שההמון דווקא לא מקבל את הדעה הפילוסופית, הם נשארים יחידים. במאמר רביעי, בסעיף י"ז, אז הוא מדבר, אגיע רק משפט אחד פה, הוא אומר, אין ההמונים הולכים אחריהם, אחרי הפילוסופים. כן, הוא אומר, בעיקרון, דבריהם הם יפים, מסודרים, עם הוכחות, הם רציניים, נראים הרבה יותר טובים מהדברים התמימים והמשלים העבים שיש אצל בעלי הדתות ואצל ישראל בייחוד, בתנ"ך בעצם. הוא אומר, אף על פי כן, היית מצפה שכולם ילכו אחריהם. אין ההמונים הולכים אחריהם, כאילו נחה רוח האמת על הנפשות, כמו שנאמר, ניכרים דברי אמת. זאת אומרת, פה נראה שהוא פה מדבר על הסיבה שישראל לא מתפתים לפילוסופיה, כאילו זה בהשגחה, כאילו זה, על ההמון יש איזו השגחה, או איזה רגש טבעי שמתאים לאמת, ניכרים דברי האמת. בסופו של דבר הם מרגישים כאילו שיש פה איזה, את החיסרון שלא נגעו, לא נגעו הפילוסופים בסוד הזה, שהם לא מכירים. אז זה לגבי ההמונים. על ההמונים נחה רוח האמת. אז אמרנו, כן, אמרנו שהעולם טועים, כל העולם טועים. ועם זה,
הוא מוסיף עוד טענה, היה ראוי לפי מעשה הפילוסופים וחוכמותיהם והשתדלותם באמת, שתהיה הנבואה מפורסמת אצלם ומצויה ביניהם להידבקם ברוחניות, ושסופרו עליהם אותות ומופתים ונפלאות. ויש שאנו רואים בחלומות הצודקים למי שלא יתעסק בחוכמה ולא בזיכוך נפשו, ונמצא ההפך זה במי שישתדל בה. זאת אומרת, הרבה פילוסופים לא מסופר עליהם כלום, לא ידעו עליהם כלום, לא נבואה ולא איזשהו אותות ומופתים ונפלאות, שלדעת הפילוסופים, כמו שראינו בסוף דבריו, זה רלוונטי, ודווקא לפילוסוף צריכה להגיע הנבואה. דווקא הפילוסוף שדבק בשכל הפועל, כמו שהסברנו, איך השכלים שופים שכל משכל, יגיע לו כל מיני השפעות, מחזיונות נכוחים, חלומות צודקים, חזיונות נכוחים, ידיעת נסתרות, כל מיני, הוא אמור להיות דמות מופתית, זה שתמיד קולע, שאין לו שכל יולי כמו שלנו, שפעמים, פעם קולע, פעמים מחטיא, משהו הוא צריך להיות, אבל לא מסופר עליהם דווקא ככה. הם לא איזשהו דמויות מאוד גדולות, וזה בעצם מה שאנחנו קוראים לו מבחן התוצאה. דווקא המדרגה שנראית עליונה, הניסים, נראים אצל אנשים שאין בהם, לפעמים הם אפילו לא תיקון הנפש ולא חוכמה. הרמב"ם בעצמו אומר שצריך תיקון גם הנפש. כן, גם הרמב"ם וגם, בעיקרון גם רבי יהודה הלוי, אבל יש בזה, אנחנו נדבר על זה בסוגיית הנבואה. מי בדיוק מתאים לנבואה על פי ישראל. על כל פנים, נסכם פה בדחיית המלך כוזר, את הפילוסוף. זה בעצם, אין לו פה אין לו איזה טענות נגדו, אדרבה, הדברים שלך מספיקים, אבל רק נקרא, אז מה הוא כן אומר? וזה מורה, כי יש לעניין האלוהי, זה הפעם הראשונה שמופיע בספר, הביטוי המופלא הזה, שעוד צריך לעמוד על משמעותו העמוקה. יש לעניין האלוהי ולנפשות סוד זולת מה שהזכרתו הפילוסוף. כן? זאת אומרת, מה מורה? מה מורה? מה שנאמר לי מעיד על מעשה רצוי בעצמותו, שהרי החלום חוזר ונשנה אף על פי שכוונתי זכה. וכל העולם חושב ככה, שלדעתך כל העולם טועים, טעויות נוראות, זה לא הגיוני וזה משונה מאוד. וזה משהו שצריך בדיקה. וגם מבחן התוצאה, תראה את הדברים המופלאים, את הנפלאות, את האותות, המופתים, הידבקות ברוחניות וזה, דווקא אנחנו מוצאים אצל אנשים שהם לא פילוסופים, ואצל פילוסופים אנחנו לא מוצאים כלום מזה. ככה שיש איזושהי בעיה שהתיאוריה שלך אולי נשמעת נכונה, אבל היא לא כל כך עובדת במבחן המציאות. ככה אנחנו מבינים את הדחייה של המלך. זהו, וזה לכאורה, כמו שאמרנו, סיבה טובה ללכת ולברר האם הדתות והאם כל העולם באמת טועים, כמו שהפילוסוף אומר, או שבאמת יש פה סוד, יש לעניין האלוהי ולנפשות סוד שהפילוסוף פשוט לא ראה. כבר הזכרנו שבאמת הוא לא ראה, אין לו מסורת ברורה לכל העניין של ההתגלות האלוהית, התגלות האלוקית בניסים ובנבואה וזה, שזה בסופו של דבר הוא ימצא אמיתי ומבוסס רק אצל ישראל. עד כאן. עכשיו, חוץ מזה,